אבוד. אני חולם, מדמיין אותך כל יממה, מתקרבת אליי, מסתכלת עליי, מזילה פתאום דמעה, לא רוצה להתעורר ולחזור למציאות, כי שם זה פשוט סיוט, את גרמת לי סבל ובדידות. אני חולם, מדמיין אותך כל יממה, מתקרבת אליי, מסתכלת עליי, מזילה פתאום דמעה, לא רוצה להתעורר ולחזור למציאות, כי שם זה פשוט סיוט, את גרמת לי סבל ובדידות. ערב טוב, קהל נכבד, אני דודו קלמנטינה, אנחנו כאן מתארחים בדיסקוטק של אח יקר שושו בוזוקי. היום זה יום מיוחד, אנחנו מושכים כבוד לאח יקר שלנו שיצא ממעצר בית, עמי וויסקי. למה נדבק לו? למה בשנת 77 בכלא צבאי הוא היה נוטל ידיים בקבוקים של וויסקי. אז בוא נוריד לו הרבה נימוס וכבוד, מחיאות כפיים, מלך הקנטות, מלך השחטות, מלך החפלות, עמי וויסקי. אהלן, כפרה עליך, מה נשמע? תעשו כבוד, תעשו כבוד. בוא שב, בוא תעשה מערוף קטן. רגע, לפני הכל, אפשר משהו כמה מילים פה. תודה רבה על היום הזה, באמת, אני מעריך את כולכם. הם חברים טובים. אני רוצה ככה להרים כוסית לשחרור שלי מהמעצר. אוקיי. כיפות בבקשה, לכולם יש? תכבד אותו בכיפה, תכבד אותו בכיפה. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם המוציא עמי וויסקי מבית סוהר. אמן. אמן. עשה לי כבוד פה באיזה לחיצה על הקומפוטר עם איזה ככה נגינה קטנה. מה אתה אומר? סלמתק, למה לא לבריאות? איפה הכפיים? קהל נכבד, איפה הכפיים? איפה הכבוד לעמי וויסקי? איפה הכבוד? בוא נשתחרר כפרה עליו, בחור טוב. עמי, כפרה עליך, עמי לך הכבוד, בחור. תעשי לה, מודרני, לא? יש ביניהם רב, חיים שמה, שאני רואה אותה כבר מנשימה. איזו בחורה, ססנות הצעה, משתוללת וחוקרת. הנה עלייה, קצר מטורף, כל הרחבה מוארת ואני ניסה. כמה היא יפה, איך היא מטריפה, ואני נמשך אליה כמו אל תוך סופה. חבר'ה, לקום, עשו לי כבוד, איזו משימה, כמה אהבה, וכולם יפים, אין אחד שלא נתקנה התונה שלה. איזו משימה, הבן יקר שלי, בוא תמשיך להשאיר כנדים, יודע? באת מהמזרח, קצב של מלאך, כל אחד